אני הולך לספר לכם סוד שאף משווק לא היה רוצה שתדעו, וזה איך להקים היום מותג. כל מה שאתם צריכים לדעת זה 5 שלבים מאוד פשוטים. בסרטון הקודם דיברתי עליו, מי שלא ראה אותו, קדימה לרוץ אחורה. בואו נצלול לחלק השני, בניית החנות שלנו. אז איפה כדאי לבנות את החנות שלנו? בשופיפיי או ווקומרס? שופיפיי היא מערכת מאוד קלה לשימוש. מה שעושה לכם את החיים יותר קלים זה הטמפלטים המוכנים שלהם, ומה גם שהחנויות שלהם יחסית מאוד מהירות. אחת החסרונות שאני פחות אהבתי זה שתצטרכו לשלם כסף כל חודש, תצטרכו להתחלק ברווחים שלכם איתם, וגם יש את החלק של המערכת קוד סגורה שאתם לא יכולים לפתח דברים מורכבים כל כך שם, אלא אם כן יש לכם בונה אתרים צמוד. הבחירה הטובה יותר שאני מכיר זה ווקומרס. ווקומרס היא מערכת שיושבת על וורדפרס, מה שעושה את החיים שלכם ליותר קלים, כי זו מערכת חינמית שלא מצריכה להוציא מכם שקל עוד לפני בכלל שהכנסתם. הדבר היחידי שתצטרכו להוציא עליו זה שרת אחסון ודומיין,